הזוהר הקדוש, דף היומי, אנחנו לומדים היום בעזרת השם עמודים קוף למד וו עד קוף למד חט. אנחנו נמצאים קצת אחורה במאמר יהי אור בעמוד קוף למד ה' באות תף יוד דלת. כתיב ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. אמר רבי יוסי, האו אור התגניס ויהו הזדמי לגבי צדיקה אלא על מה דעתי. כמו דוקמו, דכתיב, אור זרוע לצדיק. לצדיק ודאי סתם. והאו אור לא שימש באלמה, בר יומה קדמה ולוותר התגניס ולא שימש יתיר. תף י' ד' הסולם. כתוב ויאמר אלוקים יהי אור ויהי אור. אמר רבי יוסי, אור הזה נגנז והוא מזומן לצדיקים לעולם הבא, כמו שאמרנו שכתוב אור זרוע לצדיק. לצדיק ודאי סתם שיורה, מה זה סתם? אין לצדיק שלמעלה ואין לצדיק התחתון. ואור ההוא לא שימש בעולם חוץ מביום הראשון. תודה. ואחר כך נגנז ולא שימש יותר. דיינו, ביום הראשון, כמו שאנחנו לומדים בבחינה א', האור והכלי באו כאחד. לאחר מכן, האור הסתלק. מי הוא הצדיק? אם יפעל בצדיקות, דהיינו מתוך ברית של האידאה, אזי יקבל האור או חלקו על פי שמירתו את הנאמנות לאידאה, שבזה מראה צדיקותו. ומאוד פשוט, הקדוש ברוך הוא בהתחלה מראה לנו, אומר לנו, תראו יהודים יקרים, תראו בני אדם, זה האור, עכשיו אני עושה רקיע, ביום השני זה כמו הצמצום, עושה רקיע. אתם רוצים לקבל את האור? האור זרוע לכם. למי? רק לצדיק. תפעלו באלמנת להשפיע, תקבלו את האור. לא יהיה לכם באלמנת להשפיע, לא תוכלו לקבל את האור. עוד תף תתוו. תף תתוו, רבי יהודה אומר, אלמלא התגניז מכל וכל, לא קיים על מה אפילו רגע חדה, אלא התגניז בהסדרה כאי זרה, דאבית תולדין וזרעין והבין, ומיני התקיים על מה, ולת לך יום הדל נפיק מיני בעל מה, ומקיים קולה, דבי זן קודש בריחו על מה. וכל אתר דלען באורייתא בליליה, חד חוט הנפיק מהו אורגניז, והתמשיך עלינו דלען בה. הדעות הכתיב, יום המצווה השם חסדו, ובלילה שירו עמי, והאוקים נא. רבי יהודה אומר, אם היה נגנז מכל וכל, לא היה עומד העולם אפילו רגע אחד. מה זאת אומרת? מכיוון שלא יכול להיות שתהיה מציאות בלי הערה, ולכן לא יכול להיות שיגנס ככה. אין בריאה יכולה לעמוד בקיומה ללא אור. משמע, שאם הבריאה קיימת, אז קיים אור. אלא, מה התשובה? אלא נגנז ונזרע כזרע הזה שזורים אותו ועושה תולדות וזרעים ופירות, וממנו נתקיים העולם. אז מה הם אכלו זרעונים?
אומר כן. זה היה המצב. שאוכלים זרעונים. רק הזרעונים הללו, הכוונה היא שמקבלים כמו אור לעתיד לבוא. אור מקיף. אור של זרעונים. זה עושים עבודה כמו אור זרוע לצדיק, שהאור הזרוע הוא כמו זרעונים. כשאתה לא יודע מתי תקבלם, אתה יודע רק שהאדמה צריכה לתת יבולה. אם אתה תפעל כבצדיק, ואין לך יום שאינו יוצא ממנו בעולם, הוא מקיים הכל, כי בו מזין הקדוש ברוך הוא את העולם. ובכל מקום שעוסקים בתורה בלילה, יוצא חוט אחד מאור ההוא הגנוז, ונמשך על אלו שעוסקים בתורה בלילה. כמו שכתוב, יומם יצווה השם חסדו, באיזה תנאי, ובלילה שרואה מי. לכן אדם צריך לראות שכך מנחה אותנו הזוהר הקדוש, ללמוד תורה בלילה. הרבה סגולות אנשים מוכנים לקבל מהזוהר הקדוש, סגולה הזאת קצת חולקים על רשמי. מוכנים לעשות מאמצים גדולים, לעשות כל מיני כמאות וטיולים והליכות, ולמה זה לא? כדאי לשמוע לרשבי בעניין זה, במקרה זה רבי יהודה בשם רשבי. אם כך, אנחנו רואים שהאור זרוע לצדיק, ומדוע דווקא בלילה? כי בלילה יש עניין לקנות את האמונה, והאמונה היא הכלי שדרכו אנחנו יכולים לקבל את ההערה. לכן צריך דווקא בלילה ללמוד תורה. עוד תף תת זין. יום עד התקע משכנה לטאטה, מה כתיב? ולא יכול משה לבוא אל אוהל מועד, כי שכן עליו יענן. מה יענן? חד חוט אהבה מהו סיטרה, דאור קדמה, ונפק בכתבה דחולה, עלת למשכנה דלטאטה. אומרו יומה, לא יתגלה, אבל שימושה כאן משמש באלמה. והוא מחדש בכל יום העובדה דבראשית. עברנו לעמוד קוף למדבר. ביום שהוקם המשכן, למטה, מה כתוב? ולא יכול משה לבוא אל האוהל, אל אוהל מועד. למה? כי שכן עליו הענן. שואל, מהו הענן? הוא משיב, חוט אחד היה יוצא מצד אור הראשון, בשמחת קול, ונכנס למשכן שלמטה. ומיום ההוא והלאה לא נגלה עוד. אבל שימוש הוא משמש בעולם, הוא מחדש בכל יום, תמיד, בכל יום מעשה בראשית. מה הוא אומר? הוא אומר שהייתה מציאות שהוקם המשכן זה כמו בריאת העולם, כי זה מה שמקשר בין הבורא לנברא. לכן דווקא בזמן זה התגלה אותו חוט אחד שהיה יוצא מצד אור הראשון, אותו אור שנגנז. וזה כמובן ניבה שמחה גדולה, ונכנס למשכן ושוב נסתלק, כדי לומר שבכל ראשוניות כזאת, כמו כל עובר רואה מסוף העולם עד סופו, בכל ראשוניות כזאת קיים האור הגדול שמסתלק ואחר כך צריך לקבל אותו לאט לאט. תף יוד זין. רבי יוסי אב עליי באורייתא, ואבו אמר רבי יצחק ורבי חזקיה. אמר רבי יצחק, אך אמין אנדה עובדה דמשכנה, כי גם אנדה עובדה דשביים וארץ. והי תערוך אבריה ברזין דלהון זהירו, דלה יחיל ברנש למיכל ופומה, ולמשת ידי לגאו פומה ולמבלה. רבי יוסי היה עוסק בתורה, והיו עמו רבי יצחק ורבי חזקיה. אמר רבי חזקיה,
מה? למעלה כתוב רבי יוסי ורבי יצחק ורבי חזקי. אמר רבי יצחק, החמינו. נכון? הוא אומר, אמר רבי חזקי. אז למעלה כתוב, אמר רבי יצחק. כתוב אמרנו? כן, אמר רבי יצחק. הרי אנו רואים שמעשה המשכן הוא כעין מעשה שמיים וארץ. וכבר העירו החברים מעט בסודות, בסודות שלהם, עד שאדם אינו יכול לאכול אותו בפיו ולהושיט ידו לתוך פיו ולבלוע. כלומר שגילו שהוא מועט או קשה, כזה הוא כל כך מועט עד כדי שאי אפשר לטעום בו, שיתיישב על הלב, או מועט או קשה לתפיסה או מופשט מדי, לא נגיש. אז הם גילו, אבל הוא אומר, בואו נראה לגלות עוד. אנחנו זוכרים שרבי יוסי תמיד, הוא כמעט, לא תמיד, אבל הרבה פעמים הוא שואל השאלות. דיינו מאתגר קצת ליותר. תף יוד חת. אמר רבי יוסי, מילין אלי נסלק לון לגבי בוצין הקדישה. דיו מתקן תבשילין מתיקין, כמעט דעתקין און עתיק הקדישה. סתימה דחול סתימין, ויהו עתקין תבשילין, דלת בו אתר, למתי אחרה, למשדה בו מלכה. ותו, דייחיל ברנש למיכל ומשתה ולהשלמה קרסוי, מכל עידונין דאלמה ולשתערה ובית קיים, ויתן לפניהם ויוכלו ויותירו כדבר השם. אמר רבי יוסי, דברים אלו נעלה אותם אל המאור הקדוש, דיינו לרשב"י, שהוא מתקן תבשילים מתוקים. כמו שמתקן אותם עתיק הקדישה, הסתום מכל סתומים. דיינו, לאן נעלה אותם? לסוד האמונה השלמה. שגם רשב"י מייצג מדרגה הזו. מבחינת עתיק הקדישה. והוא מתקן תבשילים שאין בהם מקום שיבוא אחר להוסיף בהם מלח. משל יפה. משל יפה. כלומר בעת ששומע, ועוד שאדם יכול לאכול ולשתות ולהשלים, ביתנו בכל מעדני עולם הוא להותיר. כלומר, בעת ששומע אותם, את הדברים המתוקים האלה ממקור האמונה, מבין אותם בבהירות די סיפוקו. אבל הוא צריך לשמוע אותם ממקום כזה בנפשו. אם הוא לא שומע אותם ממקום אמוני, אלא תמיד ממקום ספק, לא משנה כמה יגידו לו, אם זה בא מתוך נקודת גאווה, לא יבין, לא משנה כמה יגידו לו. לכן הוא אומר, בוא נלך בנפשנו למקום הזה של נקודת האמונה, משם נבין את הדברים. אבל אם נלך בספק, לא נבין. אם נלך ברצון הגוף, לא נבין. כלומר, בעת ששומע אותם, מבין אותם בבירות די סיפוקו. ועם כל זה, לא תהיה מהם. ולא שאב כל מה שבהם. שבכל עת שחוזר עליהם, מוציא בהם חדשות, מה שלא הרגיש מקודם לכן. ובו מתקיים ויתן לפניהם ויוכלו ויותירו כדבר השם. משל מאוד יפה של רבי יוסי. ובאמת אפשר להרגיש את זה ממש בחוש ככה. שכשאתה לומד דבר כל כך עמוק, בכל פעם שאתה לומד, אתה רואה שיש בהם עוד דברים. ואלה תבשילים נפלאים. אז עד לפה היה המאמר יהיו. מה הבנו במאמר זה? שמלמעלה מסמנים לנו בתחילה שנותנים לנו את כל האור. והתפקיד שלנו הוא לקבל את האור, כמו במתן תורה. נתנו מלמעלה, אבל אנחנו צריכים לעשות עבודה כדי לקבל. כך מראה במעמד הר סיני, כך מראה בבניית המשכן, ככה היה בבריאת העולם.
כאשר הדבר אינו ברור, אז צריך ללכת לנקודת האמונה העליונה כדי להבין את הדבר. ואם הולכים לשם, אז מבינים די בהר, ולמרות זאת רוצים מזה תמיד עוד, וכל פעם כשבאים לזה, רואים שאפשר עוד ועוד לקבל מהסודות העליונים. רק צריך להקשיב בצורה אמונית. בזה סיים את המאמר, אנו עוברים למאמר, והשם נתן חוכמה לשלמה. בבקשה, תף יוטט. תף יוטט, פתח ואמר, והשם נתן חוכמה לשלמה, כאשר דיבר לו, והיא שלו בין חירה ובין שלמה, והחרטו ברית שיניהם. היקרא, היתמר בחמה דוכתה, אבל והשם הסתקמו את הדיללה ותתה כחדה, והשם יהיו ודינה, נתן חוכמה, נתן, כמן דייב נבזבזה ומתנה לרחימה, כאשר דיבר לו, השלים את החוכמתה, בעוטרה ובשלם, ושולטנו, עדה ודכתיב, כאשר דיבר לו. פתח ואמר והוויה נתן חוכמה לשלמה כאשר דיבר לו. ויהי שלום בין חירם ובין שלמה. מה הקשר? שיראה לי את החוכמה, לא את השלום. ובאמת לדוד המלך הבטיח השם שבנו שימלוך אחריו יהיה לו שלום, לא כמו כל המלחמות שעשה דוד המלך. שאדם צריך לדעת שכאשר הוא מוכן לפעול בהקעה, אז אחר כך יהיה זיווג ושלום. אבל ללמור לא מוכן לוותר על האגו שלו, אז לא יהיה שלום. ועל דוד המלך, בזכות המלחמות שלך, מנך שלמה המלך יהיה בשלום. באמת, משה, שלמה המלך מודה לקדוש ברוך הוא על כך שקיים את הבטחתו לאביו. ולכן אומר, ויהי שלום בין חירם ובין שלמה. והכרתו ברית שניהם. עברנו לעמוד קוף למד זין. מקרא זה, הנה למדנו בכמה מקומות, אבל והוויה יורה, למה השתמשו במילה הוויה? מה זה מורה? הסכמה של למעלה. זיר אנפין. סליחה, כן? הסכמה למעלה. זיר אנפין. שלמטה המלכות יחד. כי והוויה יורה וזירן פינו ודינו מלכות. לכן הוא מורה עליהם יחד. אבל למה הוויה זה יחד? הוויה למדנו זה רק בחינת זירן פינו. נתן חוכמה כמי שנותן מנחה ומתנה לאהבו. כאשר דיבר לו, היינו, שלמות החוכמה באושר ושלום ובממשלה, זה כתוב כאשר דיבר לו. אז נתן חוכמה לשלמה המלך כאשר דיבר לו. שלמות החוכמה באושר ושלום ובממשלה. זה מה שאדם מחפש, אושר שלום וממשלה, אושר זה אחד ששמח בחלקו, שלום זה אחד שיכול להשלים עם שונאיו, וממשלה דהיינו להשלים גם עם היצר הרע, שגם איתו יעבוד את השם, וממשלה זה אחד שיכול לשלוט על תאוותיו, ויכול לשלוט על ישותו ולהניג אותה לדרך השם. וכשאדם זוכה לג' אלו, אז הוא זוכה לשלמות החוכמה. בכך מוגדרת שלמות החוכמה. עושר שלום וממשלה. לכאורה שלמות החוכמה. היינו צריכים להבין שידע כל דבר, שיהיה לו הרבה ידע. הוא לא אומר ככה. הוא אומר זה עושר שלום וממשלה. לכאורה הייתי מצפה שיהיה ידע. אבל זה כאשר דיבר לו, זה נקרא לתת לו חוכמה. אדם חכם גם יודע לעשות שלום. אדם חכם גם יודע להסתפק במועט, ואדם חכם גם יודע להנהיג את עצמו. אלה הידיעות הנצרכות לאדם, ולא ידיעות טכניות של יותר ידע. אלא זה הידע הראוי לאדם, ולכן אם רוצים להיות חכמים,
צריכים לכוון את החוכמה לעניינים אלו. תו כף. תו כף. ואי שלום בן חירם ובן שלמה, מהי טעמה? בגין דאבו ידה דה לדה, סתימו דמילין דאבו אמרי. ובני נשא אחרנין לאבו ידה להסתכלה ולמינדה בו כלל. ובגינה יהיו התאדר חירם להודה לשלמה בכל מילוי. ואי שלום בן חירם ובן שלמה. שואל, מהו הטעם? מה הקשר? למה זה מספר לנו על השלום הזה? עונה, משום שהיו מבינים זה את זה בסתימת הדברים שהיו מדברים. ואנשים אחרים לא היו יודעים להסתכל בהם ולדעת בהם משהו. בשבילם חזר חירם להודות ולהסכים לשלמה בכל דבריו. יש בו דבר מאוד מאוד יפה. הוא מספר לנו איך עושים שלום. הוא אומר שהשלום זה סוג של השוואת צורה. ומכיוון שידעו לדבר מעבר לדברים עצמם, זה עשה ביניהם שלום. משמע מכאן שהשלום לא נעשה בתחתונים טרם נעשה בעליונים, בבחינת עושה שלום במרומיו, דהיינו ביראת הרוממות, שזה במרומים, שזה בנקודת האמונה בבחינת הנצח. הוא יעשה שלום עלינו בתחתונים. כי אם לא עושה שלום בעליונים, שעשה שלום בתחתונים ואחר כך בעליונים. אומר לו, זה לא עובד ככה. השלום הוא לא בהתנהגות החיצונית. שאתה חושב שאם תתנהג בחיצוניות ככה, אז יהיה שלום. זה שלום מזויף. שלום האמיתי הוא שלום בצורה. אחרי שיש שלום אמיתית בצורה, אז יבוא שלום גם בתחתון. קודם בעליונים. לכן גם למדנו, כשאיך בונים את המשכן, הנצח הוא בבחינת עושה שלום. שהנצח הוא למעלה. תו כף א'. תו כף א', שלמה מלכה הסתכל באבי חמי. דה אפילו באו דרה, דה בשלי מכל דרין אחרנין, להב הראותה דמלכה ילעד, התגלה חוכמה כל כך על ידי. נתגלה הורי את הדבה סתימה וקדמתה, ופתח לפתחין. ואף על גב דפתח סתימין אינון, בר לינון חכימין די זכו, מתגמגמי באו, ולא ידה למפתח באו פומה. ודרת דה דרבי שיון שריה בגבי, ראותה דקוש הבריחו בגיני דרבי שימון, נתגליין מילין סתימין על ידוי. שלמה המלך הסתכל והיה רואה שאפילו בדור ההוא, בדור ההוא הכוונה היא, של בית ראשון, שהיה יותר שלם מכל דורות אחרים, שהיה שם מדרגה אהבה, פנים בפנים, אפילו ביום חול. לא היה רצונו של המלך העליון שהתגלה חוכמה כל כך על ידו, ושהתגלה התורה שהייתה סתומה מתחילה, בבחינת אור של יום הראשון, שנגנז, שהוא גניזו דאבבים, דיינו גרד החוכמה, שאם יתגלה גרד החוכמה במדרגה, תהיה שבירה, אז גנז את האור הזה, גנז את הרצון הזה. הוא בא, שלמה המלך, הוא פתח לה פתחים, ואף על פי שפתח, הם סתומים. אם פתח, למה הם סתומים? הוא פתח למי שראוי. כמו שגילו לנו את ספר הזוהר, פתח רשב"י פתחים. כתב בעל הסולם את התעס, פתח פתחים. לא מספיק שהפתח קיים, גם צריך לדעת לעבור דרכו. אומר, חוץ מאלו החכמים שזכו ומגמגמים בהם, ואינם יודעים לפתוח בהם פה. בדור זה שרבי שמעון שורה בתוכו, רצונו של הקדוש ברוך הוא בשביל רבי שמעון, שהתגלו דברים סתומים על ידו. דיינו, יוצא שדורו
של רשב"י גדול אפילו יותר בזכות רשב"י. מדובר כנראה רק על החברים שהיו איתו. יש רצון לפני השם יתברך שעל ידי רש"י, על ידי רשב"י סליחה, יתגלה אותו אור עצום וגדול שאפילו בזמנו של שלמה המלך לא התגלה. למה? בזכות רשב"י. כמה טוב שיש צדיקים בעולם, כמה טוב שלכל אדם יש נקודת צדיקות שבו, שיכול ככה לגלות בתוכו סודות גדולים. תקב"ב. תקב"ב. אבל תבענה חכימי דרה, איך שבקין אפילו רגע אחד על המקם כמדי רבי שמעון למילי באורייתא. בעוד רבי שמעון קיים באלמה, אבל בדרה דה עלה התנשיך חוכמתה מאלמה, ואי לדרה כעד הסתלק יהיו וחכימין התמעטון מחוכמתה התנשא מאלמה. שאלה ששואל פה היא שאלה מציאותית מאוד. התמיהה שלו זו שאלה שהיא קצת ביקורת, אבל תמה אני על חכמי הדור, איך עוזבים אפילו רגע אחד מלמוד לפני רבי שמעון ללמוד תורה, בעוד שרבי שמעון נמצא בעולם, לאן הם הולכים? מה יש להם לעשות? אבל בדור הזה לא תשכח החוכמה מן העולם. אוי לדור כשהוא יסתלק והחכמים יתמעטו והחוכמה תשכח מן העולם. מה אז נעשה? איזה בחייה זה? איזה בחייה זו לדורות? לכן אדם צריך לראות שכשנותנים לו הזדמנות כזו שיקח אותה בשתי ידיים ולא יוותר על לימוד תורה כאשר יש לו דברים גלויים. ולפעמים דברים אחרים מושכים את האדם יותר מלימוד התורה, ואדם צריך להיזהר מזה. זה לא רק מדובר על דורו של רשב"י. אני זוכר בזמן שהרב"ש נפטר מן העולם, עלה לגן עדן עליון, אז החברים שנשארו למטה ועוד לא עלו איתו, כל מילה שמישהו היה מביא איזה קלטת, איזה אמרה, איזה משהו שרש כתב, כולם היו קופצים על זה כשלל רב. והרי לפני כן הוא היה איתנו. למה לא רדפנו אחרי כל דקה להיות איתו? כל שנייה לעמוד לפניו. פתאום הרגשנו בהסתלקות כמה הדבר הפך אצלנו להיות כל כך יקר. לפעמים ההיעדר מפגיש אותנו יותר עם הרצון. לא צריך להיות כך. כדאי שלא יהיה כך. אבל אחר כך, פתאום רואים כמה זה חסר. לפעמים גם לא יודעים להודות בזה, ומסתלקים לגמרי מהמציאות הזאת. מי שיודע גם להודות בזה, והחברים אז היו מודים בזה מאוד, רטפו אחרי כל אמרה, כל קלטת, כל איזשהו שכתוב, פתאום היה צמאון כל כך גדול. ולא שלפני כן, למדו אותו יותר אחריו מאשר בזמנו. פלא פלאים. אבל הנה, הזוהר מראה לנו שזה קורה לא פעם, שזה איזשהו יסוד שצריך להתגבר על תאוות הגוף, ללכת לדברים זמניים ולא לדברים שהם דברים אמיתיים ארוכי טווח. זה משפיע על הנפש הרבה יותר. תקב"ג. עברנו לעמוד קל"ח. תקג. אמר רבי יצחק, ודאי אחי יהודה היום אחד אבן האזיל ימי באורך, ופתח פומה באורייתא. וחמין עמוד הדענה לנעיץ מאלה לטאטה וחד זיירה זעיר גו עמודה. דחיל לה דחילו סג ימינה זכאי וברנש. דחי הזדמן לה בהי אלמה. אמר ביצחק, ודאי כן הוא. מה כן הוא? שצריך לעמוד כך לפני רשב"י. הוא רוצה להראות את גדולתו, הוא מספר. יום אחד הייתי הולך עמו בדרך. רבי יצחק היה הולך עם רבי שמעון. הוא פתח פיו בתורה. וראיתי עמוד ענן ניצב מלמעלה ולמטה, וזוהר אחד היה מזהיר בתוך העמוד. יראיתי רע גדולה, אמרתי אשרי הוא האיש שכך נזדמן לו בעולם הזה.
מספר איך הוא ראה את גדולתו, ואחרים לא ראו. לא, לא לכל אחד גם נוטים אפשרות לראות את גדולתו של רשב"י. רבי יצחק שהיה דבוק מאוד, כמו שראינו בהידרה, שמש דאג לו, ומה שהיה ערב לו, לרבי יצחק, רשב"י, הוא מראה, רואה שכשרבי יצחק היה דבוק ברבו, אז יכול היה גם לראות את גדולתו. ואיך הפוך מזה קורה? תלמיד שגלה, גלה רבו עמו. ופה אפשר להגיד הפוך, שהכל כך דבוק ברבו, יכול היה לראות איך עמוד ענן של אור ניצב ממעלה למטה. תו כף דלת. תו כף דלת. מה כתיב במשה? וראה כל עם את עמוד הענן עומד פתח האוהל, וקם כל עם השתחוו איש פתח האוהלו. יאותו למשה דיו נביאה מאמנה הילאה על כל נביאה אלמה. ודרה ההוא דקבילו ראית על תורה דסיני, וכמו כמה ניסים וכמה גבורה למצרים ועל ימה. אבל אחה בדר הדה זכותה הילאה דרבי שמעון כעביד, התחזה ניסין על ידוי. מה כתוב פה במשה? וראה כל עם את עמוד הענן עומד פתח האוהל, וקם כל עם והשתחוו איש פתח האוהל. אומר הוא, לכאורה זה מעמד דומה למה שמספר רבי יצחק. אומר, יפה הוא למשה, שהוא נביא נאמן, עליון, על כל נביא העולם, ודור שקיבלו התורה על הר סיני, וראו כמה ניסים וכמה גבורות במצרים ועל הים. לכן הצדק אצלם לראות את עמוד הענן. משמע שראיית הענן לא רק, לא תלויה רק בגדולת הצדיק. אלא גם בגדולת המסתכל. אנחנו רואים שעם ישראל, שהיה בצדיקות כל כך גדולה, שראו כאלה ניסים וקיבלו על עצמם את התורה, אז יכלו לראות את עמוד הענן. אבל כאן, בדור הזה, זכות עליון של רבי שמעון עשה זה, שיתראה ניסים על ידו. כמו ששם התגלה לידי רשב"י. פה לא כולם ראו את הענן הזה. שאלות חזרה. שאלה הראשונה. מהו אור זרוע לצדיק? שאלה שנייה. במה דומה הסתלקות אור של יום הראשון? לצמצום. וכיצד הצמצום מסביר את אור זרוע לצדיק. שאלה שלישית. מדוע גניזת האור אינה טוטלית, אלא שחייב לומר שמשהו מאיר מזה? אם כן, מהו? של ערבית. מה הראיה מאות תף תת וו שצריך לעסוק בתורה בלילה? שאלה רביעית, מהו המשל בתף י"ח
על רשבי הבשלן. מה אתה לומד על כך בפנימיותך? שאלה שישית. מהי שלמות החוכמה בפנימיות על פי אות תף יוטט? שאלה שפית. מדוע למרות שפתח שלמה פתחים בחוכמה לא זכו לגלותה בנקל אלא רק החכמים זכו לגמגם בה? קצת זה דומה. לאור זרוע לצדיק. שאלה שמונה. מה התמיעה של רבי יוסי על חכמי הדור? וכיצד זה נוגע לכל אחד מאיתם? שאלה תשיעית. כיצד משבח רבי יצחק את רשב"י ומדוע אנו לומדים משבח זה על פי אות תף כף דלת את שבחו של רבי יצחק ומה זה אומר לגבי כל אחד מאיתנו? עד כאן היום, תודה רבה.